לנו דבר אחד. בוא נלך עכשיו למקום אחר לגמרי, ונראה כמה דוגמאות ממנו. ונחבר את זה בסוף. אם אני רוצה להפיל אותו באוסוטוגקה, יש לי הרבה צורות לגשת לקוזושי, אבל נגיד שאני רק מושך אותו, בלי נקודות תורפה. מושך ובא לקוזושי. אם הוא רוצה אינטואיטיבית לעצור אותי, כאשר הוא עושה את זה, הוא פותח לי. מה הוא פותח? את יחסי הגומלין שקיימים ברוב התרגילים של הנינג'יצו לאורך הרבה שיטות, בין בריחים להטלות, בין בריחים למכות יד. בואו נחקור רגע מקרה פרטי של יחסי גומלין בין בריחים להטלות. באתי להיכנס, הוא יצר מרחב. אני נכנס, למשל, כאשר אני נזהר בכבודו ובגופו של היריב ומבצע את התרגיל לא נכון. אם אני אבצע אותו נכון במהירויות האלה, אני אפצע אותו בזהירות רבה. פוצ'יקומי לאוסוטוגקה, יריב יוצר מרחק, אני מנצל את המחסום להיכנס לבריח. רק ההתחלה, בא להיכנס לא מצליח, למה? כי הוא ב... אני כבר להיכנס, הוא לא, הוא יסחוב אותו ככה. ואנחנו יכולים לחקור, אנחנו יכולים לחקור היבט שני שמופיע, וזה יחסי גומלין שאנחנו מכירים מרניו נוקדה, בין בריחים. יש בריחים ויש להם הופכי. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. עשו לשמוע משהו, חוץ מהגלים. שנייה, אילת, שאני לא אעשה איזה טעות ואני ארוס לך את ההופעה. כי מה קורה כאן? מי ישר את היד אני אכנס? בוא נגיד כך, באתי להיכנס, לא יש לי. יעבוד. אני אעשה את זה ברצינות. לא, אל תתן לי. עכשיו זה לא יעבוד, אולי זה יעבוד. זה לא עובד. שמעו את הקצב. למה החלפתי את יוני? כי זה מאוד מלחיץ להיות אוקה. עכשיו אפשר לשחזר למה. לאט, קצב, מהר. מהירות. מה עם המרכיבים? מהירות. אוקיי, אחר כך קצב. ואז שזה באמת יפעל בקרב, משהו שהוא שבירת קצב. כי רוב ההתקפות, רוב מוחלט, הם שבירות קצב. אפשר לראות את זה ולשמוע.
ואני כמובן עוזב את היד, כי לפעול ככה זה לא טוב, אז אני עוזב. בוא נעשה.